שלום חברים, כאן דניאלה חגי. כאן חן שמעוני. מסופר אייג'נטס. אנחנו נמצאות כרגע באבן שמואל, בנכס שאנחנו משווקות למכירה, בית דו משפחתי. אנחנו נמצאות כאן היום, בוא אחרינו, כדי לעשות מהפך. יום ניקיון מיוחד לנכס לפני הצילום של הצלם שלנו. אז שימו לב לבלגן. שימו לב איך זה נראה עכשיו. לרצפה, לבלגן. ובעוד... אני אומרת שעתיים. חצי שעה, תראו את ההבדל. חצי שעה אחרי, הרגע שהתחלנו מהסרטון הראשון, קבלו אותנו כמעט בסוף של השטיפה של הבית של 210 מטר. בבקשה, שימו לב לפסים, ועוד רגע נעשה לכם סיור מודרך. טוב, אז כפי שאתם רואים, המבצע נגמר, הכל פה מצוחצח ונקי, והרגע יכולתי להעביר לכם את הריח הנעים שיש במקום הזה. בואו נציג להם את הנכס. הבית בנו 210 מטר, כשהחלק הראשון הוא 160 מטר, יש לנו פה את המטבח. כאן תשיג להם. כאן יש לנו אופציה לבנות אי, ומטבח לפי רצונכם. מקום על פינת אוכל עם יציאה לפרגולה. יש לנו את המפלסון הקטן הזה, ירידה לסלון. יש לנו פה את שירותי האורחים, וירידה ממפלס תחתון של הבית שהוא 50 מטר. שם אפשר לריח משפחה שהיא קרובה שלכם, ילדים. חדר אירוח. החדר הזה זה כמו חדר הורים, רק בלי חדר ארונות. יש לנו פה מגחת ושירותים, מוצבים, דנדשים. זה אפילו יכול להיות חדר בשבילי. את לא מתארת. ויש לנו חדר הורים, כן, תרשימי. יאללה. חדר הורים, מעורבב בגדול, כפי שאתם רואים, שירותים במקלחת, בואו נראה, נקינו אותם שירותים, מקלחת, בין מרווחים, חדר הארונות, שנמצא גם... שימו לב לכל כיווני האוויר שיש כאן. הבית הוא דו משפחתי, אבל יש לו 4 כיווני אוויר. עוד חדרי ילדים, חדר אחד וחדר שני. אז מה היה לנו? חדר הורים, 2 חדרי ילדים, ועוד חדר אירוח, הוא גם יכול להיות חדר ילדים, וקומה תחתונה. גם ניקח את המרכזית מאחורייך, שימו לב, אמבטיה. בית בנוי על שטח של 543 מטר שטח, יש לכם ימבה, גינה, בואו לראות ולפרטים, דברו איתנו. דניאלה חגי, חן שמעוני, 050-7833-481 או 052-678-3045. אחלה יום.